שתי נרות אדומים, אני רוצה להיכנס כי זה לפי האסטרטגיה. אוקיי, אני בפנים כל הכמות, היפוך על גרף דיילי, גם השוק העולמי קצת נשבר, קצת ירד, אנחנו אוהבים כאן ועכשיו, מומנטום, שיטה, אסטרטגיה, מניות קטנות תמיד יהיה. העצירה שלי זה כאן, כי זאת תמיכה מאוד חזקה מהאחרונות שלה. אני רוצה לראות עכשיו מחזורי ווליום יורדים, שזה אדום, 5.50 אני אתחיל לממש כנראה. שימו לב, יש פה מלחמה, אבל את המלחמה הזאת אנחנו ננצח. מהות של מה זה להיכנס בנקודה אטרקטיבית ונקודה טובה, כדי להיות עם עליונות במניה. אני לא מתרגש מהירידות האלה, חברים. מי ששכר עם סטופ, שם את הסטופ שלו כאן, מזמן בחוץ, והמניה הסתובבה לו בפנים. מדהים, חברים, הנה המומנטום שלנו, הנה המומנטום שלנו, 5.50, 6,500 דולר, מתחיל לממש פה כמויות, מימשתי פה 4 ומשהו אלף דולר, נותן לה להמשיך לרוץ, הנה הביירים מגיעים, מימשתי. חברים, 6,500 דולר בפאקינג עסקה,